איתי. אנחנו נמשיך הלאה בלימוד שלנו, הלכות תפילה, אבל הוא שאל אותי שאלה, אבל יש לנו, אבל יש קצת בעיות עם השאלות שאנחנו לא לפי הסדר, כי השיעורים האלה הם עוברים אחר כך בתפוצה רבה. שבוע שעבר דיבר איתי יהודי מאמריקה, שהוא בקי בכל, שואל אותי שאלות, אמרת, איך אתה יודע את כל זה? אמר לי, אני עוקב אחריך קבוע מהשיעורים של בן זכאי. לא יאומן, הוא לומד קבוע את כל השיעורים של בן זכאי, הוא לומד, עד כדי כך לומד, רושם, מחברות, זה לא יאומן, עד כדי, איך אני יודע? שואל אותי שאלות בדקויות, עוקב אחריי בצורה מושלמת. אז אני אומר, אנחנו נמצאים פה קבוצה קטנה, אבל יש לנו קבוצה ענקית בכל העולם שעוקבת אחרינו. אז לכן צריך להתמקד בשיעור ולא להתפרס לכל מיני נושאים. אז לכן אתה שואל, הוא שואל, לאן נגיע? אז, כן. 5 דקות אחרונות. הרב מציע 5 דקות. וגם לחזור על השאלה. זה גם נכון מה שהוא אומר. טוב, אז... לא שמתי לב לשם. אני לא עוקב אחרי שם. טוב, ובכן רבותיי, אז אני בכל זאת יענה לשאלה שלו ויענה לשאלה שלו בקצרה. הוא שאל למה אמרתי שאסור לפתוח שקית טישו באמצע, בשבת. כן, השקית טישו הזו. ואני טוען שזה איסור דאורייתא. עד כדי כך שהוא היה בשבת ביבנה, ואמרו לו רבנים שמותר. אז אני אסביר בקצרה. צריך לדעת שאיסור קוריאה שהוא מתקן, זה איסור דאורייתא. המשנה ברורה כותב שישנם שני סוגי קוריאה. יש קוריאה שהוא מתקן תיקון גמור, ויש קוריאה שהוא מתקן תיקון חלקי. מה זה חלקי, מה זה גמור? אז הוא אומר למשל, אם אדם עשה מכפלת למכנסיים, ונשארה לו חתיכת בד, והוא חותך אותה מהמכנסיים, אז הוא עשה תיקון חלקי. המכנסיים לא צריך כזה בד ארוך, אז הוא חותך, אז הוא תיקן את המכנסיים. אבל ביחס לבד שיוצא, שנקרא, שאתה זורק, אין לגביו תיקון. אתה זורק אותו. לעומת זאת, אם אתה קורא בית הצוואר, זה תיקון גמור בשני הצדדים. אז הוא אומר, זה בדיוק ההבדל. אם אתה עושה קוריאה ואתה מתקן בשני הצדדים בכל החלק, גם בחלק הזה וגם בחלק הזה, אז זה איסור דאורייתא של קוריאה. אבל אם אתה קוריאה ואתה עושה תיקון חלקי, זה רק איסור דרבנן. דוגמה נוספת לתיקון חלקי. כשאני קוריאה נייר טואלט, או כשאני קוריאה ניילון נצמד, או כשאני קוריאה ניילון לשולחן, ממפת שולחן, יש גליל של מפות שולחן, ואני חותך מפה כדי לשים על השולחן. עכשיו, את המפה עצמה תיקנתי, כי אני הפרדתי אותה מהגליל. אז על ידי זה אני מצליח לכסות את השולחן. אבל הגליל עצמו לא תוקן. לגביו, מה זה משנה אם חתכתי או לא חתכתי? אז זה נקרא תיקון חלקי. בסדר? יש אומרים, למשל, שאם אני עכשיו חותך שקית ניילון של אשפה מגליל, אז זה תיקון בשני הצדדים. למה? אתה תיקנת את השקית הזו שאתה הוצאת עכשיו, וגם תיקנת את השקית הבאה שנוכל להוציא אותה, כי אם לא תוציא את הראשונה, לא תוכל להוציא את השנייה. טוב, יש מקום לדון בשאלה הזו. כל מקום, אנחנו מבינים מה נקרא תיקון חלקי, מה נקרא תיקון גמור. אבל אם אתה קורא ומקלקל קלקול גמור, זה מותר. יוצא אם כן שיש לנו 3 מצבים בקוריאה. קוריאה שהוא תיקון גמור, דאורייתא. קוריאה שהוא תיקון חלקי, זה רבנן. קוריאה שהוא קלקול גמור, מותר לכתחילה. זה בדיוק ההבדל. מה זה קלקול גמור? למשל, אם אני מוציא עכשיו, פותח שקית של מזלגות חד פעמיים, או מוציא שקית של כוסות חד פעמיות, ולוקח את השקית וקוריאה אותה וזורק אותה, אז לגבי השקית, השקית היא קלקול גמור. או למשל, אם אני פותח מעטפה וקורא את המעטפה ומשליך אותה. אז לגבי המעטפה זה קלקול גמור. אז זה מותר לעשות את הפעולה הזו. עכשיו בואו נחזור וחזרה לעניין השקית טישו. השקית הזו של הטישו, נכון שהיא שקית שמשמשת אותך לזמן קצר, רק כל זמן שהממחטות בפנים. אבל בוודאי שכאשר פתחת באמצע,
אתה תיקנת תיקון גמור, שעל ידי שפתחת באמצע עשית פתח יפה, ועל ידי זה ניתן להוציא את הממחטות אחת אחת מתוך השקית, והשקית שומרת על הממחטות שלא יעופו לרוח. עובדה שזה חשוב לך, עובדה שאתה לא זורק את השקית ניילון, אתה משאיר את השקית ניילון על השולחן. למה אתה לא מוציא את כל הממחטות ושם על השולחן? כי אתה יודע שהם יעופו. כלומר, אתה צריך את השקית. אז אני לא רואה סיבה להתיר. אני רואה שזה איסור גמור. לא, אני חושב שזה תיקון גמור. לכן, הדבר אסור בתכלית. לא רואה סיבה להקל פה. אני לא, פשוט, האנשים שאמרו לך את הדבר הזה לא הבינו את מה שאני מדבר. אם היו מבינים... בוודאי, אני חוזר על זה כל הזמן. אבל זה לא קשור, אבל יש אנשים ביבנה שלא שמעו, אז הוא רוצה להגיד להם את הדברים. לא כולם שמעו אותי. זה לא, הוא לא פתוח. הקבקוב הזה הוא פתוח חלקית. יש חלקים שלא נגעו בהם. זה מכונה שעושה חור כן, חור לא, חור כן, חור לא. וחלק הוא מחובר לגמרי. בחלק הוא מחובר לגמרי. לכן פשוט הדבר שהוא אסור. אני לא רואה סיבה להתיר. טוב, כיוון שלא נפלה בינך לבינו, נשמע גם מה אומר יוסף מורומן. מה, איך פותחים? לקרוע לגמרי ולזרוק. לא, אפשר גם מהאמצע, אבל תזרוק את השקית. ברגע שאתה זורק את השקית, הדבר מותר. למה? כי זה קלקול ביחס השקית. כן, בבקשה. מי שלקח מוקסי בטעות, האם יניח אותו מיד או ימשיך ללכת איתו? שאלה, אם אדם הרים מוקצה בטעות, האם מותר לו להמשיך איתו, או צריך לזרוק אותו מהיד מיד באותו רגע? שכח ולקח בטעות. טוב. אז אני, תגידו, מה בכלל השאלה, תגידו? מה השאלה בכלל? לקחת בטעות, תן לך סתירה, תחזיר אותו מיד, מה השאלה? אני אסביר, מה השאלה? שאלה, כי יש לנו כלל בדיני מוקצה, שברגע שהתחלת בהיתר, אז מותר לך להמשיך הלאה כל זמן שזה בידך. אביא דוגמה, אדם פותח גרעינים של פיסטוק. הקליפה של הפיסטוק היא מוקצה גמור, כולם יודעים. השבת, הנכדה שלי הייתה אצלנו בשבת, אז היא אמרה, סבא, הגננת אמרה לשמור את הקליפות של הפיסטוק, היא עושה בזה הופעה, משהו היה הגננת, צובעת את זה וזה. אז היא אמרה, הגננת אמרה, אמרתי, טוב, אם הגננת אמרה, אז היום כל הקליפות של הפיסטוק, זה חשוב לנו מאוד, אנחנו לא זורקים את זה, אז זה לא מוקצה. אז הרמנו את הקליפות של הפיסטוק ושמנו בשקית ניילון, נתנו לילדה שתלך לגן ביום ראשון, תתן לגננת, שיהיה לה, אבל בעיקרון, בלי החשבון הזה. קליפות של הפיסטוק הם מוקצה גמור. למה? הן לא ראויות למאכילה. מה אתה יכול לעשות איתם? לא ראוי לכלום. פה הגננת החליטה שהיא עושה בזה מלאכות, בגלל זה נהיה כלי. אבל במצב רגיל זה לא כלי, במצב רגיל זה מוקצה גמור. טוב, אז עכשיו אני לקחתי פיסטוק ביד, פותח אותו, כן? ואכלתי את התוך, את הפנימי, והגרעיני, הקליפות נשארו בידי. אז הוא שואל, האם אני צריך לזרוק את זה מיד, או מותר לי להמשיך בידי? התשובה היא, כיוון שזה התחיל בהיתר, מותר לך להמשיך להחזיק את זה ביד. למה? כשהתחלת להרים את זה, זה היה עדיין הקליפה ביחד עם הפרי, מחוברת. עכשיו הפרדת. אותו דבר, קליפה של ביצה. קליפה של, אתה לקחת ביצה, אתה פותח את הקליפה שלה. הביצה עצמה עם הקליפה היא לא מוקצה. כשהקליפה נפרדת מהביצה, היא נהיית מוקצה. אז לכאורה, כשהפרדת את הקליפה של הביצה, אסור לך להחזיק את הקליפה ביד. לא, התחלתי בהיתר. ברגע שהתחלתי בהיתר, מותר לי להמשיך כל הזמן שזה ביד. יש פוסקים שאומרים שמותר להעביר מיד ליד, אבל מידי, ליד חברי, אסור. מהיד שלי ליד שלך אסור, כי אנחנו שני בני אדם שונים, מיד ליד לא. אז יש כאלה שרצו להגיד אותו דבר במקרה שלו. אבל אתם מבינים לבד את החילוק. למה? פה אני הרמתי בהיתר. פה לא הרמתי בהיתר. זה בשגגה, שוגג, זה לא היתר. נכון? אף אחד לא נותן לך סתירה שהרמת בשוגג. בסדר, אבל זה לא נקרא היתר. אתה לא יכול לבוא ולומר, זה נקרא היתר. לכן קשה להגיד שזה נקרא היתר. ולכן בכזה מקרה צריך להקפיד להסיר את זה. יש אבל פוסקים שהתירו. ולכן במקום שיש הפסד ממון, אם יש לו הפסד ממון, הוא לא צריך לזרוק את זה ככה שישבר וזהו. יניח את זה מהר במקום שלא יהיה לו הפסד ממון, וכדי להימנע מהפסד, אבל לא להמשיך להחזיק את זה ביד לזמן בלתי מוגבל ולהגיד, זה בא לידי ביתר, לכן מותר. טוב, בסדר גמור. חזק וברוך על השאלה היפה.
של יוסף רומנו. יפה מאוד. טוב. אנחנו נמשיך הלאה, סימן קוף כבר. חכמנו, זיכרונם לברכה, תקנו לגבי חזרת השעץ. שבוע שעבר דיברנו על חזרת השעץ. שמי ששליח ציבור, קרתה לו תקלה באמצע תפילת חזרת השעץ. פתאום הוא לא יכול יותר להמשיך. לא מרגיש טוב. נחנק. הדיבור שלו לא יכול. קורת. הנוסח, מנה פטרה. הוא נמצא עכשיו על הצדיקים ועל החסידים, והוא לא יכול להמשיך. מה עושים? התשובה היא, מחפשים מישהו שעקב אחריו מילה במילה, ולא דיבר חס וחלילה, ואז אומרים לו, בוא רגע, אתה עקבת אחריו? כן, בוא, תהיה המחליף שלו. אתה לא צריך להתחיל מתחילת ה-18, אתה יכול להתחיל מהברכה שהוא עוסק בה. הוא עוסק עכשיו על הצדיקים, תתחיל על הצדיקים. אבל המשנה ברורה אומר, אבל מה הדין אם לא היה מישהו שעקב אחריו? מה לעשות? אין לו, מחפשים מישהו שעקב, לא, זה עסוק פה, זה עסוק פה וכולי. גם אז אפשר להקל, אפשר להקל ולהביא מישהו ויתחיל ממקום שפסק. כשאני אומר מקום שפסק, הכוונה תחילת הברכה. לא צריך לפני תחילת הברכה. בשעת הדחק, למה? שלא יהיה תרחה דציבורה. אחרת נצטרך להפסיק הכל. כשאני אומר תחילת הברכה, בכל ה-18 ברכות, כל הברכות הן יחידה בפני עצמה. אבל שלוש הברכות הראשונות ולשלוש הברכות האחרונות הן יחידה נפרדת. דהיינו, אם אדם, אם השליח ציבור התבלבל מפני קדושה, ברוך אתה השם מחיי המתים, ועכשיו מישהו עכשיו צריך לבוא במקומו, אז הוא מתחיל בתחילת ה-18. ואם שליח ציבור התבלבל בברכת שים שלום, ובא שליח ציבור אחר במקומו להחליף אותו, הוא צריך להתחיל בברכת מודים. מודים אנחנו. זה הדין. כי אז אני אומר שיש לנו פה יחידה בפני עצמה. עכשיו יש כמובן חידוש גדול. מה? לא. שאלה טובה. האם יעשה פעמיים ברכת כהנים? התשובה היא לא יעשה פעמיים ברכת כהנים. כי ברכת כהנים, ברגע שעשו אותה, היא לא מתבלבלת. עשו ברכת כהנים, אפילו שהשליח ציבור התבלבל בשים שלום והתמוטט ולא יכול להמשיך, אבל ברכת כהנים נעשתה, אי אפשר לומר שהיא לא נעשתה, לא מוחקים אותה. לכן כשיבוא חזן ויחזור מתחילה, הוא לא חייב לעשות ברכת כהנים נוספת, אין בזה טעם, לא צריך. מה? לא יגיד כלום. לא יגיד. ובכן, כל מה שאומרים ברכה משולשת זה כשלא היה ברכת כהנים, אבל פה הייתה ברכת כהנים, לכן אין טעם להגיד. עכשיו יש פה חידוש גדול שכתוב בתלמוד ירושלמי. כן, יגיד. כל מה שאמר, יש חידוש גדול בתלמוד ירושלמי, שאם החזן היה בתפילת שחרית ומנחה, ואמרו קדושה, אחרי שאמרו קדושה, ואתה קדוש, הוא התבלבל, או התמוטט באתה קדוש. ובא חזן אחר במקומו ורוצה להחליף אותו, לא צריך להתחיל מתחילת הברכה 18, אלא להתחיל אתה קדוש. אף על פי שאמרנו ששלוש ברכות הראשונות הן יחידה אחת, ולכאורה אתה קדוש שייכת לשלוש הברכות הראשונות, אבל כל זה נאמר שלא הפסיקו בקדושה. אבל ברגע שהפסיקו בקדושה, אתה קדוש מובדלת מהברכות הראשונות. ברגע שהפסיקו בקדושה, אתה קדוש הופכת להיות יחידה בפני עצמה. כך כתוב בתלמוד ירושלמי. ומזה למד הרב חידוש גדול להלכה לעניין המלך הקדוש. כידוע לכם, חזן שהתבלבל בעשרת ימי תשובה, ולא אמר המלך הקדוש חוזר, לא אמר המלך המשפט חוזר, אבל, למה חוזר? אם הוא לא אמר המלך הקדוש, חוזר לאתה קדוש. אבל אנחנו יודעים בתפילת 18 ביחיד, אם אדם ביחיד לא אמר המלך הקדוש, למה הוא חוזר? חוזר לתחילת ה-18. זה הדין שלנו. מי שלא אמר המלך הקדוש, ונזכר כשהוא אמר אתה חונן, חוזר לתחילת ה-18. כי כל השלוש הברכות הן יחידה בפני עצמה. אתה לא מסתפק שאתה לא יכול לחזור לברכת אתה קדוש. לעומת זאת, אם אני לא אמרתי המלך המשפט, ואני נמצא עכשיו במודים אנחנו לך, חוזר להשיבה שופטנו. זה הדין. לא חוזר לתחילת ה-18. מספיק לחזור להשיבה. לא אמרתי ברך עלינו בחורף, חוזר לברך עלינו. כן, זה הדין. אבל באתה קדוש, חוזר לתחילת ה-18. אומר הרב, על פי הירושלמי,
אבל אם מדובר בחזרת השץ, חזן שעשו קדושה, ואמר אתה קדוש, ולא אמר המלך הקדוש, אלא אמר הקל הקדוש, ושעה כדי דיבור, שצריך לחזור, חוזר לאתה קדוש. לא צריך לחזור לברכת השמונה עשרה בתחילתה, אלא מספיק שיחזור לאתה קדוש. ולמה? כי אמרו קדושה באמצע, הקדושה מפסקת. איפה ראינו דבר כזה? בברכת, בתלמוד ירושלמי שמדבר לגבי ברכת השמונה, ברכת יוצר אור. ברכת יוצר אור מכילה ארבע ברכות. ברכה ראשונה זה יוצר המאורות. ברכה שנייה, שלוש ברכות. ברכה שנייה זה הבוחר בעמו ישראל באהבה. ברכה שלישית זה גאל ישראל. כן? עדיין, ההלכה מפורשת בשולחן ערוך, גם שם, שאם החזן קורא ואומר והתבלבל, חוזר לתחילת הברכה. אבל כתוב בירושלמי, שאם החזן יתבלבל לאל ברוך נעימות איתנו, חוזר והאופנים. למה? כי לפני האופנים מה אומרים? קדוש קדוש. ברגע שאמרו קדוש קדוש, חילק את הברכה לשני חלקים. אמירת קדוש קדוש מחלקת את הברכה לשני חלקים. אז אומר הרב, אם הדברים אמורים בברכת והאופנים, שזה לא ממש קדושה, זה רק קדוש קדוש פסוק, על אחת כמה וכמה כשמדובר בחזרת השץ, שאומרים ממש קדושה, שאז הקדוש קדוש ממש מחלק את הברכה ומבודד את הברכה של אתה קדוש, והופך אותה לברכה בפני עצמה. ולכן להלכה ולמעשה, אם החזן יתבלבל באתה קדוש, ולא אמר המלך הקדוש, וישעה כדי דיבור, מספיק שיחזור לברכת אתה קדוש. יפה מאוד. נמשיך הלאה. אם טעה שליח ציבור כשהתפלל בלחש, לעולם אינו חוזר ומתפלל שנית מפני טורח הציבור, אלא סומך על התפילה שהתפלל בקול רם. מה אומר לנו מרן? אם עכשיו אני חזן, תפילת שחרית, תפילת מנחה, תפילת לחש, ולא אמרתי ברך עלינו, אני נמצא בשמה קולנו, או שמה קולנו אין בעיה, כי אני יכול לתקן, שמה קולנו אני יכול לומר במקום, ותן טל ומטר לברכה. אני נמצא במודים, אני נמצא במודים, ואז אני יודע שלא אמרתי ברך עלינו, לפי ההלכה, אני חייב לחזור לברך עלינו. אבל אני חזן, הציבור מחכה לי. אם אני אחזור לברך עלינו, אני אגרום תרחד את ציבורה. באו חכמים ואמרו, אתה יכול לסמוך על תפילת החזרה. מה הבעיה? לא אמרת ברך עלינו? יש לך עכשיו חזרה. חזרת השץ, תגיד ברך עלינו. מה הבעיה? תתקן את עצמך. אתה יכול לחזור. למה מתירים לך לעשות את זה? כיוון שזה תרחד את ציבורה, אתה יכול לסמוך על חזרת השעת. כמובן, כל זה בתפילת ערבית לא שייך. אם חזן טעה בתפילת ערבית ולא אמר ברך עלינו והוא נמצא במודים, אין לו ברירה, הוא חייב לחזור לברך עלינו. מה תגיד לו? תתקן בחזרת השעת? אין לו חזרת השעת, אין לו ברירה. אבל בתפילת שחרית ומנחה יש לך פתרון. אני חוזר על ההלכה. אם טעה שליח ציבור שיתפלל בלחש, לעולם אינו חוזר ומתפלל שנית מפני צורך הציבור, אלא סומך על התפילה שיתפלל בקול רם. זה הדין. סומך על התפילה שיתפלל בקול רם. אותו דבר לא אמר יעלה ויבוא. אותו דבר לא אמר המלך הקדוש. אותו דבר לא אמר המלך המשפט. לא אמר המלך הקדוש. ביום עשרת ימי תשובה. והוא נזכר במודים. אם אני אגיד לו עכשיו לחזור לתחילת השמונה עשרה, זה הפסד גדול של זמן, הציבור ימתין לו. אומרים לו, לא, תגמור, אל תדאג, תגמור. יש כאלה רבנים אחרונים שטענו, בסדר, אתה חושש לתרחד את ציבורה? בסדר, אז למה מותר לי להמשיך בתפילת 18? הרי אני ממשיך, אני מברך ברכה לבטלה. הרי מי שלא אמר המלך הקדוש, כמו שלא התפלל, אז איך מותר לי להמשיך? לפחות תגיד לי, תעצור, ותעשה חזרת השץ. לא, ממשיך. הלכה למעשה, הרב כתב על זה תשובה, זה תקנה של חז"ל, שלא תחשוש לברכה לבטלה. חז"ל אמרו, בגלל תרחד הציבור, אתה יכול לסמוך על החזרת השץ, אז גם מותר לך להמשיך בתפילה, ואל תגיד שזה נקרא ברכה לבטלה. הבנתם? מה? לא הבנתי מה השאלה. תפילת לחש, כן. אתה שואל, לפי המקובלים זה קושיה. לפי הפשטנים, כל תפילת החזרה היא בעצם חזרה על תפילת לחש.
אז בין כה וכה, אז תחשוב, הוא לא חייב שתיים. מי אמר שחייבים שתיים? המקובלים, לפי הארי הקדוש. לפי הארי הקדוש זה קושייה, אבל אנחנו לא הולכים כמו הארי הקדוש. אנחנו הולכים לפי מרן, לפי מרן, כל חזרת השעץ, כל מטרתה היא בשביל להוציא את מי שאינו יודע. מבחינתי זו בעצם כפילות. אז אני לא יצא ידי חובה בתפילת לחש, אני יצא ידי חובה בתפילת החזרה, מה הבעיה? יש לי חזרה שעוזרת לי. אבל בתפילת ערבית, שאין חזרה, אין החינמי, חייב לחזור. ולהתנצל בפני הציבור, אחר כך שהוא עיכב אותם, אין ברירה. טוב, הלכה נוספת. מה הדין בראש חודש? בראש חודש, ומתפללים בתפילת שחרית בראש חודש, גם שחרית וגם מוסף. הוא התפלל התפללו שחרית בחזרת השעת, ולא אמרו יעלה ויבוא, ואף אחד לא שם לב. אף אחד לא שם לב. הציבור חולם, וחזן לא אמר יעלה ויבוא, וגמרו את התפילה. אחרי שגמרו את התפילה, בא איזה חכם אחד אמר לו, אדוני, שכחת להגיד יעלה ויבוא. עכשיו, לפי ההלכה, וכזה מקרה, התפילה שלו לא טובה. כל התפילת לך, כל התפילת שליח ציבור של החזרה לא טובה. כי הוא אמר בתפילת חזרה, ללא יעלה ויבוא, צריך לחזור. אמרו חכמים, אדוני, אפשר להקל, לא צריך. למה? תורח ציבור. אבל מה אם יעלה ויבוא? יש לו תפילת מוסף. תפילת מוסף, הוא יזכיר ראש חודש, אחסן מבלש, גם טוב. זה גם טוב. יקרא לכם לשון מרן. כל מקום שהיחיד חוזר ומתפלל, שליח ציבור חוזר ומתפלל. חוץ משחרית של ראש חודש, שאם שכח שליח ציבור ולא הזכיר יעלה ויבוא עד שישלים תפילתו, אין מחזירין אותו מבית אורח הציבור, שהרי תפילת המוספים לפניו שהוא מזכיר בראש חודש. טוב, זה ההלכה. עד כאן פשוט לגבי שליח ציבור. עכשיו בואו ונשאל שאלה לגבי אדם פרטי. פה הפוסקים דנים. מה הדין אדם פלל? כן? פלל שחרית, נגיד, או בבית, או בבית, אפילו בית כנסת. פלל שחרית, פלל מוסף. אחרי שהוא התפלל מוסף, הוא נזכר שלא אמר בשחרית יעלה ויבוא. כשהוא התפלל בשחרית, הוא לא שם לב. אבל אחרי שהוא נזכר במוסף, שצריך להגיד מוסף, הוא אמר יעלה ראש חודש, אמר, מה עשיתי בשחרית? לא התפללתי. האם חייב לחזור ולהתפלל שחרית? או אולי נגיד לו, אבל כל הסיבה שהתירו לחזן לא להתפלל שחרית, כסומך על המוסף. פה גם כן, נכון שלכתחילה אומרים לי לחזור, אבל פה אבל כבר התפללתי מוסף, אולי זה שהתפללתי מוסף מועיל? לא נכון. הלכה למעשה, חייב לחזור ולהתפלל שחרית, אפילו שהוא כבר התפלל מוסף. אין לזה שום קשר. למה? כי זה שאני לא התפללתי, לא אמרתי יעלה ויבוא, זה כמו שלא התפללתי שחרית. הרי ידוע שמי שלא אומר יעלה ויבוא, זה כמו שהוא לא התפלל. אז בעצם מה זה יעזור? אז אמרתי מוסף. בסדר, אבל שחרית לא התפללתי. לכן חייב לחזור ולהתפלל לשחרית. יש שאלה בפוסקים, מה? אני אדבר, נענה אחד אחד, נענה אחד אחד. יש פה שלוש שאלות, מה אתה שואל? גם בשבת, גם בראש חודש, כן. מה אתה שואל? כן, אבל אם עדיין לא הגיע זמן מנחה, ועכשיו עדיין לפני חצות היום, אז עדיף מאשר להתפלל במנחה שתיים, עדיף להתפלל שחרית עד חצות היום? מה השאלה? כל מה שהאדם עושה, וכי תשלומים זה תשלומים באמת? אתה חושב שתשלומים זה ממש כאילו התפלל שחרית? בוודאי שלא. אולי 20% זה נותן לו תפילה. לכן אם אדם עכשיו לא התפלל שחרית, כן? ונזכר בשעה היום, חצות היום, היום זה, חצות היום זה בערך 40:45, כן. 10:50, כן? חצות. אז עכשיו הוא נזכר בשעה 20:12, שהוא לא התפלל שחרית. הוא יכול עכשיו להתפלל שחרית, שזה בדיעבד גדול, ויכול לחכות חצי שעה להתפלל מנחה שתיים. מה עדיף? ודאי שעדיף שהוא יתפלל עכשיו. יתפלל עכשיו 18 של שחרית. ואחר כך כשירצה להתפלל מנחה, יתפלל מנחה, אבל לא יתפלל מנחה שתיים. הרבה יותר טוב להתפלל שחרית אפילו לפני חצות, מאשר להתפלל מנחה שתיים. עכשיו כל הנידון שלנו עכשיו הוא שהוא נמצא לפני חצות. וקל וחומר, אם הוא נמצא בתוך הטווח של 4 שעות ראשונות, 4 שעות ראשונות זה בערך 10 ומשהו, שזה ודאי לכולי עלמא זמן תפילת שחרית, אז ודאי שזה הרבה יותר טוב. אז אין ספק שבכזה מקרה הוא חייב להתפלל שחרית אפילו אחרי מוסף. עכשיו, השאלה המעניינת היא לגבי תפילין. הרי ידוע שאנחנו מקפידים להסיר את התפילין לפני תפילת מוסף בראש חודש.
עכשיו, המקרה שלנו הוא כזה. הוא הסיר את התפילין והתפלל מוסף. ואחרי שהוא התפלל מוסף, התברר לו שהוא לא אמר יעלה ויבוא בשחרית. אומרים לו, תחזור ותתפלל שחרית. כידוע לכם, יש עניין גדול להתפלל שחרית עם תפילין. ולמדנו את זה מדברי חז"ל המובאים בספר שימושה רבה. ספר שימושה רבה, אמרתי לכם שזה ספר של אחד הגאונים. אנחנו לא יודעים מי הוא, יש כל מיני השערות מי הוא. זה אחד הגאונים, אנחנו לא יודעים בדיוק מי. אחד מגדולי הגאונים, אבל הוא מביא דברי חז"ל שלא כתובים בתלמוד. הגאונים היו סמוכים מאוד, גם בגיל וגם בתאריך, לתקופת הגמרא. והם ידעו מאמרי חז"ל שאין לנו אותם היום. למשל, הוא כותב אמרה, שכתוב את זה בספר שימושה רבה בשם חז"ל. כל המתעטף בטלית, הוא מניח תפילין, וקורא קריאת שמע, הוא מתפלל, הרי זה קבלת עול מלכות שמיים שלמה. זה הביטוי שכותב בספר שימושה רבה. אז תשימו לב מה כתוב. טלית, תפילין, קריאת שמע ותפילה. תפילה. רואים שיש עניין גדול בתפילת שחרית להיות עם תפילין. צריך לדעת את זה, שזה ממש עניין גדול. עד כדי כך, שאם אדם, למשל, אין לו תפילין, והוא מגיע לבית כנסת, אומר לחברו, תשאי לי את התפילין שלך. וחברו אומר, אני אתן לך את התפילין אחרי שאני אגמור את ה-18 שלי. אז הוא שואל, האם אני אחכה ואני אתפלל 18 יחד עם הציבור, שיהיה תפילה בציבור, או שאני אחכה שהוא ייתן לי את התפילין ואני אתפלל עם התפילין תפילת 18 וזה יהיה תפילת יחיד. אז התשובה היא, עדיף לחכות, לקבל את התפילין ולהתפלל ביחיד, אבל זה יותר טוב מאשר להתפלל בציבור בלי תפילין. עדיף להתפלל ביחיד תפילת שחרית, העיקר שיהיה לך על ראשך תפילין. כי תפילת שחרית עם תפילין היא מאוד מאוד חשובה. כך פסק הרב. כן, כן, התשובה היא כן. התשובה היא כן. גם תפילין של רבנו תם נחשבים תפילין, בוודאי. בוודאי. לעניין זה, למשל, עד מצוי, אדם יצא לשירותים. אדם יצא לשירותים לפני 18. והוא חלץ את התפילין של רש"י, כן? ואחר כך הוא חוזר לפני ה-18 לחזור ולהניח את התפילין. אז הוא אומר, עד שאני כבר אניח, אניח עכשיו שרבנו תם. אז הוא שואל, האם זה מועיל לו שהוא מניח שרבנו תם בשביל להיות עם תפילין בתפילת 18? התשובה היא כן, זה מועיל לו, בוודאי. ואם קשה לו לחזור ולהניח גם רש"י וגם רבנו תם, יכול להסתפק בזה שהוא הניח רש"י קודם וחלץ אותם לפני 18, ועכשיו יחזור ויניח את של רבנו תם, יתפלל איתם 18, ויגיד איתם את הקדושה לסדרה. בכל מקום אני חוזר, יש עניין גדול, ממש גדול מאוד, להיות עם תפילין בתפילת שחרית. ולכן, כל שהוא לא אמר יעלה ויבוא בתפילת שחרית, זה נחשב כמו שהוא לא יתפלל. ולכן כאשר הוא חוזר ומתפלל שחרית, זה תפילה חדשה של תפילת שחרית. אז נכון שהוא חלץ את התפילין לפני תפילת מוסף, אבל התשובה היא, יניח את התפילין גם בראש חודש בתפילת 18 הזו שהיא במקום שחרית. כי באמת, כל מה שאנחנו לא מניחים תפילין בראש חודש במוסף, זה דין במוסף, זה לא דין בראש חודש. כלומר, בראש חודש כן אפשר להיות עם תפילין, רק במוסף אנחנו בלי תפילין. מבינים את ההבדל? אנחנו חולצים את התפילין לא בגלל שבראש חודש לא לובשים תפילין, בראש חודש כן מניחים תפילין, רק מוסף לא מתאים שנגיד מוסף עם תפילין. זו הסיבה. ולכן, אחרי שכבר התפללתי מוסף, אני יכול לחזור ולהניח תפילין כדי להתפלל איתם את ה-18 של שחרית. כנ"ל אותו הדבר, יש אנשים שמקפידים משום התעלות רוחנית ללמוד חצי שעה לאחר תפילת שחרית בבית הכנסת עם תפילין. יש כאלה אנשים שקיבלו על עצמם קבלה חשובה מאוד. עכשיו, הוא שואל מה קורה בראש חודש. ראש חודש, הוא מתפלל שחרית ואחר כך מוסף. במוסף הוא חלץ את התפילין. ואחר כך הוא יושב ללמוד. הוא שואל, האם אני אחזור ויניח את התפילין? בוודאי שעם ברכה, זה לא קשור, אבל קודם כל עצם חליצת התפילין, עצם הנחת התפילין, האם הוא יחזור ויניח תפילין או לא? התשובה היא כן, יחזור ויניח ולא יחשוש. מה אתה טוען? ראש חודש לא מניחים תפילין? זה לא נכון. ראש חודש כן מניחים תפילין. הבעיה שבמוסף הוא לא צריך, לא מניחים תפילין במוסף, אבל אחרי שכבר נגמר מתפילת מוסף, עכשיו אתה לומד, עד רבה, תניח תפילין, תקיים את המצווה בהידור של לימוד תורה בתפילין. לא נכנסתי לעניין הברכה. אתה רוצה רבנו תם, יהיה רבנו תם. אתה רוצה רש"י, אתה רוצה, אין בעיה, אין בעיה. מה, עוד פעם?
זה עניין. עניין. עניין, להגיד פיניש, להגיד קדושת הסדרה, כך כותב כף החיים, לפי תורת הקבלה יש עניין להגיד קדושת הסדרה עם תפיניש הרבנו תם. אבל אם זה לא מסתדר, לא נורא. העיקר להניח תפיניש הרבנו תם, זה העיקר. התכוונתי בערבית לא של ראש חודש, התכוונתי בערבית של חול המועד שחוזר. כי אני אסביר לך, כי הוא באמצע תפילה עכשיו. הוא מברך ברכה לבטלה, מי יתיר לו? אתה מבין? הוא אומר עכשיו נגיד, ברוך אתה השם, הטוב שמך הולכן האלה הודות. כן? חול המועד פסח, הטוב שמך הולכן האלה הודות, לא אמרתי הלב יבוא. איך מותר לי להגיד שים שלום? מותר לי להגיד שים שלום עכשיו? זה ברכה לבטלה, מי מתיר לי? אז מה אתה טוען? שזה תריכה לציבור. בשביל תריכה לציבור מותר להגיד ברכה לבטלה? בראש חודש התירו כי סומכים על חזרת השץ. אבל בערבית אין חזרת השץ, אז מה אתה רוצה ממני? על מה אני אסמוך? פה לא נתנו לו את הפריבילגיה הזו. מה אני אעשה? אחר כך כל הציבור יגיד לו, מה עשית לנו? התרחת אותנו וכו'. יקנה להם סוכריות, יקנה להם ממתקים, להרגיע אותם, שלא יכעסו עליו ולא יקפידו עליו. מי שרוצה יבוא אליי הביתה לארוחת ערב, תעשה להם משהו, תפייס את דעתם. תפייס את דעתם של הציבור, שלא יכעסו עליך. נכון? מה, חסר מה לעשות? תביא להם משהו, תפייס אותם. למה? מה, פייס אותו, אבל הוא... תפייס אותו, אבל... זה מזכיר לי אחד שעשה שטויות בנהיגה, דפק איזה רכב. אז הוא יגיד, עכשיו אתם צריכים לפייס אותי. מה, מה זה קשור? דפק את הרכב, תשלם. הוא עשה, צריך לשלם. עכשיו הוא גרם לציבור לחכות 5 דקות בשבילו. טוב, בסדר, כן. יש סתם ככה במאמר המוסגר, בעיקרון, אם הציבור מחכה והוא מעריך, מותר לו, וזה מטריד אותו, מותר לו לרמוז למישהו שהוא מעריך עכשיו, שיהיה מישהו אחר יגיד קדיש תתקבל. למה? אני אסביר למה. אף הפי שאסור לרמוז באמצע תפילה. אסור לרמוז, זה איסור גמור. אבל במקום שזה מפריע לו בכוונה, ואין לו יישוב הדעת, אז מותר לו לרמוז. למה? הוא בלחץ, אנשים כולם מחכים, מחכים. עושים צו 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 צו, מזיזים את הכיסאות, מזיזים את הסטנדרים, מזיזים זה, מזיזים... די, מה הם רוצים ממני? די, תעזבו אותי, אין לי כוח. אז הוא רואה שהם בלחץ, והוא גם הוא בלחץ, הוא לא יכול להתפלל. אז יעשה רמיזה, ככה הרב כותב. יגיד, נראה לו, אתה רואה, אני צריך לחזור. תגידו, אתם קדיש, ואז הוא יהיה רגוע, יחזור את תפילת 18 שלו ביישוב הדעת. והם יגידו, קדיש תתקבל. שלום על ישראל, פתרנו את הבעיה. ואז העניין יסתדר. טוב. טוב, דיברנו על זה פעם, ולא מזמן דיברנו על זה, לפני חודשיים, אני אגיד בקצרה, זה ספק, תוספות יסתפקו ולא יכריעו, ומרן מביא בזה ספק פחות להקל, ולכן אם בערבית, אם נזכר בערבית ובערבית לא אומרים יעלה ויבוא, אז ביום חול עושה תפילת נדבה, אבל בשבת שאין תפילת נדבה, יעשה ברכת מעין שבע. היינו, יגיד לחזן להוציא אותו בברכת מעין שבע ויעשה את הנביא אומר, אם אני חייב, אני מתכוון לצאת, אם אני לא חייב, אני לא מתכוון לצאת. ככה אמרנו, בסדר? טוב, נמשיך הלאה. סימן קכ"ז, דין מודים דרבנן. כשיגיע שליח ציבור למודים, שוכים עמו הציבור, ולא ישכו יותר מדי, אלא כדין קריאות של התפילה. כידוע, כבר דיברנו על כך, שאדם כששוכה, בקריאות של ה-18, לא צריך לכרוע 90 מעלות, צריך לכרוע 45 מעלות. הסברנו, זוכרים? ככה. אם אדם זקוף ככה, 90 מעלות זה ככה, לא יכרע ככה, אלא יכרע ככה. 45 מעלות. דהיינו, עד חצי מהקריאה. זו הקריאה שצריך לעשות. הקריאה הזו גם כן צריך לכרוע אותה במודים דרבנן. דהיינו, מודים דרבנן צריך לכרוע כדין קריאה ב-18 לכל דבר. מודים אנחנו לאחר שאתה הוא השם. כשאומר השם זוקף. טוב. לפי דעת מרן, צריך לכרוע גם בסוף. כשאומר ברוך כל ההודעות, קורע. כך כתב מרן. אבל לא נוהגים ככה. ובצדק לא נוהגים ככה, לא פשט שאנחנו לא עושים כמרן, אלא הארי הקדוש אמר לנו לא לכרוע
בסוף. ואתם יודעים, בנושא הזה של התנהגות בתפילה ודיני תפילה, לקחנו דברי הארי הקדוש להלכה, ולכן פוסקים בזה כדברי הארי, שקוראים רק בתחילה ולא בסוף. לכן מודים דרבנן, אנחנו קוראים בתחילה ולא קוראים בסוף. מה? מה? איזה ארבע קריאות? על מה אנחנו מדברים? אני מדבר על מודים דרבנן, כבודו. טוב, ובכן רבותיי, אז לכן ההלכה, לכאורה, מה הסברה של מרן שצריך לכאורה בסוף? כדין מודים רגיל, הרי תשימו לב, במודים רגיל גם כן קוראים בתחילה וקוראים בסוף. מודים אנחנו אמרה שאתה הוא השם, אחר כך בסוף הברכה, ברוך אתה השם, הטוב שמך, הולך נאה להודות. אז קוראים גם בתחילה וגם בסוף. אז לכאורה מודים דרבנן צריך להיות דומה למודים של השמונה עשרה. זה הסברה. לכן מרן אמר, טוב לחוש לדבריו, אבל הלכה למעשה אנחנו לא קוראים. צריך להיזהר מאוד במודים דרבנן שיש חובה גמורה לעמוד בה. כל אמירת מודים דרבנן היא חובה גמורה לעמוד ולומר אותה עם הציבור. וגם אם אדם לא מתפלל עם הציבור, למשל, אדם נשאר ללמוד, פלל בנץ החמה, ויש מניין שני בשבע, והוא נשאר ללמוד. והציבור עכשיו אומר, מודים דרבנן, הוא חייב לעמוד ולכרוע ולהגיד את כל מודים דרבנן, ולא יגיד, אני לומד, אל תפריעו לי. אין דבר כזה, חובה גמורה. כנה על אותו הדבר אם אדם נמצא באמצע פסוקי דזמרה. אם אדם נמצא באמצע פסוקי דזמרה, חייב להגיד מודים דרבנן כולו. אם אדם נמצא באמצע קריאת שמע וברכותיה, לא יאמר את כל מודים דרבנן, אלא יאמר רק מודים אנחנו לך. ואם אדם נמצא באמצע 18, לא יגיד כלום, אבל רק יכרע. וכל הדין שרק יכרע, הוא מוגבל שזה לא יהיה בתחילת הברכה ולא בסוף הברכה. דיינו, אם אני עכשיו נמצא בעל הצדיקים, ואני אגיד על הצדיקים, על החסידים, מה אני אחשוב? שאני מוסיף על הקריאות של חז"ל, שהרי חז"ל תקנו לכרוע בתחילת הברכה ובסוף הברכה. ואם אני נמצא עכשיו בברוך אתה השם, אני אגיד, ברוך אתה השם, כשהציבור אומר מודים, זה נראה כאילו אני מוסיף על הקריאות של חז"ל. לכן אמרו לי חכמים, אדוני, כשהציבור עכשיו קורא ואומר מודים, ואתה נמצא באמצע 18, אתה תכרע, אבל תקפיד שלא תהיה לא בתחילת הברכה ולא בסוף הברכה, אלא שתהיה באמצע הברכה. לכן אדם שנמצא באמצע 18 ושומע את החזן שעומד להתחיל מודיעים, ינווט את עצמו לאמצע ברכה, שלא יהיה בתחילה ולא בסוף, אלא באמצע הברכה, וכאשר באמצע הברכה, אז יכרע עם הציבור. לסיכום הדברים פשוט. אם אדם נמצא עם ציבור, שציבור אומר מודים דרבנן, חייב לומר איתם מודים דרבנן, כדי שלא יהיה נראה ככופר. חכמים מאוד הקפידו על כך, שאדם לא יברח מההשתתפות עם הציבור באמירת מודים דרבנן. כי מודים דרבנן זה בעצם כל הציבור יחד, בכנופיה, בחברות, כולם ביחד אומרים הודעה להשם. ואם אתה משתמט מזה, זה דבר חמור. זה חס וחלילה נראה ככופר, וזה דבר מאוד חמור, לכן הקפידו על כך מאוד, שאפילו אם אני נמצא באמצע קריאת שמע וברכותיה, שאסור להפסיק בשום פנים ואופן, מותר לי להפסיק ואני חייב להפסיק להגיד לפחות מודים אנחנו לך. עד כדי כך החמירו בעניין, ולעמוד כמובן ולכרוע. ואני רואה אנשים, לצערי הרב, אני רואה אנשים שהם עצלים, נתנו להם את הפריבילגיה המיוחדת הזו של הספרדים, שנותנים לו אפשרות לשבת בחזרת השץ. אתם יודעים, אחינו האשכנזים לא יושבים בחזרת השץ. המקובלים אינם יושבים בחזרת השץ, מקפידים לעמוד. הספרדים נהגו לשבת מהקהל הקדוש עד מודים. אז מה עושה? מגיע מודים דרבנן, מה עושה? אומר, מודים אנחנו לך. כך הוא עושה, הוא ממשיך לשבת. ויש תשובה מפורשת ברשב"א, שמודים דרבנן חייב לומר אותה מעומד. לא רק שהוא חייב לכרוע, אלא חייב לומר אותה מעומד כולה, עד ברוך אל ההודעות, שלא ישב. ולכן, מלבד זה שהוא חייב לכרוע, גם חייב לעמוד. זה שיטת המקובלים, זה אנחנו יודעים. בסדר, אז נתנו לך הנחה, עשינו לך הנחה. נתנו לך אפשרות לשבת. בסדר, אבל לפחות תקום במקום שצריך. מודים דרבנן, זו חובה גמורה לעמוד. לכן, צריך לדעת את זה, שזה ממש חובה על פי דין, זה לא איזה חסידות או משהו. מי שלא עושה ככה, נוהג שלא לפי ההלכה. לכן כל אחד ואחד יקפיד, שלפני מודים דרבנן לעמוד, ולכרוע, להזדקף בהשם, ולהמשיך לומר את כל מודים דרבנן עד ברוך אל ההודעות, מילה במילה, במעומד.
כי זה מצווה עוברת. מצווה, גם יש פה גם עניין שלא יהיה נראה ככופר, שזה יותר חמור. זה פה עבירה. חז"ל הקפידו על העניין הזה שכשהציבור אומר הודעה להשם, שלא תעמוד בצד ולא תעשה כלום. עוסק במצווה פטור מהמצווה, פירושה, אני עכשיו, כן, עוסק במצווה, ובאה לידי מצווה אחרת שניתנת לתחייה. עכשיו אני רוצה להגיד עוד דבר. כל דין לימוד תורה לא אומרים עוסק במצווה פטור מהמצווה. זה כלל. בלימוד תורה לא אומרים. בתפילה אומרים. למה? כי מצוות תלמוד תורה אינה דוחת מצוות אחרות. זה כלל ולא יעזור. למה? כי כל התורה בעולם, לא באה לעולם כדי לעשות. הלומד ואינו מקיים, נוח לו שנהפכה שלייתו על פניו, כך כתוב בחז"ל. כל המטרה של לימוד היא בשביל לקיים. אז נכון שלימוד התורה הוא גדול מאוד, אבל אדם לא יכול לומר אני לומד ולא מקיים. יש אחד ויחיד שהתירו לו ללמוד ולא לקיים, זה רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי, כשהיה לומד תורה במערה, הוא היה פטור ממצוות. זה דין מיוחד, לא מכיר, הגמרא עושה, הרבה עשו ולא עלתה בידם. רבי ישמעאל אומר, לא, אנחנו בני אדם רגילים מן היישוב, אנחנו לומדים ועוסקים דברים בדברים של העולם הזה, בדברים של דרך ארץ, וגם חייבים לעשות מצוות. לכן, משתי הסיבות שמניתי, קודם כל, לא שייך עוסק במצווה פטור ממצווה בתלמוד תורה. דבר שני, אפילו בדבר שכן שייך, פה יש עבירה שהוא נראה ככופר. מבין? למשל, שומר אבדה. יש הלכה, שומר אבדה פטור ממצוות צדקה. כתוב בהלכה, שומר אבדה פטור ממצוות צדקה. למה אני שומר אבדה? עוסק במצווה, פטור ממצווה. אבל אם שומר אבדה יבוא לו מודים דרבנן, יגיד, אני פטור ממודים דרבנן, למה אני שומר אבדה? יגיד לו, מה פתאום? אתה נראה ככופר. איך אתה יכול לשבת בשקט? כל הציבור אומר מודים, אתה יושב בשקט? אתה צריך לעשות מודים. טוב, אם אין שם כהנים, אומר שליח ציבור אלוקינו ואלוקי אבותינו, ברכם בעמך המשולשת בתורה וכולי, ואני אברכם. ואין הציבור עונים אחריו אמן, אלא כן יהי רצון. תשימו לב, כשהחזן אומר, ברכן בעמך המשולשת בתורה, כתובה לידי משה עבדיך, אמורה מפי אהרון ובניו כהנים מעם קדושך כאמור, ואז יברכה השם וישמרך. למה לא עונים אמן? תגיד אמן, הוא מברך אותי, יברך השם וישמרך. אם אני מברך אדם, מה הוא צריך להגיד? תגיד אמן. כשבאים לשמחה, אומרים מזל טוב, מה תמיד אומרים? תודה רבה, תודה רבה. מה יהודי טוב צריך להגיד שאומרים לו מזל טוב? אמן. מה זה מזל טוב? מזל טוב זה תפילה. אני מאחל לך שיהיה לך מזל טוב. כולנו רוצים מזל טוב. הגמרא אומרת, בני חיה ומזונה, במזלה טליה מילתא. כך הגמרא אומרת. אנחנו רוצים מזל טוב, מי לא רוצה מזל טוב? מזל טוב זה חיים טובים. אז אני רוצה מזל טוב, אני מברך אותך שיהיה לך מזל טוב. תגיד, אמן, תודה רבה. אתם יודעים, היה הסיפור עם הרב פינקוס, הצדיק הגדול הזה, שהוא בקיא בתורת הנסתר הרבה, צדיק יסוד עולם. אז הוא כתוב את זה בספר שלו. אז היה מישהו, אמר, זה וזה, אין לו כוח לעשות קידוש, נולדה לו בת וכו'. אמר לו, למה? הוא אומר, אין כוח, וזה ברית, צריך, זה סעודת מצווה, אבל בת זה לא סעודת מצווה. אמר לו, עזוב קידוש, תביא קוגל ומלפפון חמוץ. עזוב אותי מקידוש, אבל אתה לא מבין, יבואו 100 אנשים, 100 אנשים יגידו לך מזל טוב. אתה יודע מה זה 100 אנשים, 100 אנשים מתפללים עליך ואומרים לך מזל טוב. זה קל בעיניך? לא שווה בשביל זה להביא קוגל ומלפפון חמוץ? טוב, בסדר. זה כתוב בספר שהוא כתוב על התורה של הרב פינקוס. טוב, עכשיו אני חוזר לשאלה. אם כך, יש לשאול, למה באמת אנחנו לא עונים אמן? למה עונים כן יהי רצון? מה? מה ההבדל בין כן יהי רצון לבין אמן? התשובה היא פשוטה מאוד. הסבר הוא פשוט פשוט. כשהחזן אומר, אלוקינו ואלוקי אבותינו ברכנו בעמך המשולשת בתורה, הכתובה על ידי משה עבדך, כשהוא אומר, ברך אדוני וישמרך, הוא לא מתכוון לברך אותנו. הוא לא מתכוון לברך אותה, הוא לא מתכוון לברך, כי הוא לא מברך. אלא הוא אומר, ריבונו של עולם, תברך אותנו בברכה הכתובה בתורה, יברכה שמי ישמריך. כשהוא אומר, ברכה שמי ישמריך, זה לא ברכה. זה בסך הכל ציטטה מהפסוקים. אז אנחנו אומרים, כן יהי רצון שבאמת הברכה תחול עלינו. אבל הברכה היא השם יברך, לא עכשיו. יברכה שמי ישמריך, זה לא פעולה של ברכה.
זה בסך הכל העתק של הפסוק. אם זה רק העתק של הפסוק, אז לא אומרים על זה אמן. אומרים, כן, יהי רצון. מאוד פשוט. הברכה תהיה במשך הזמן, אנחנו מתפללים להשם, שהשם יברך אותנו. זה החזן אומר. לכן לא עונים אמן, אלא אומרים, כן, יהי רצון. טוב, יפה מאוד. כמובן, כל הדין הזה שמברכים ברכת, אלוקינו מלוקינו מלוכה משולשת בתורה, רק במקום שיש ברכת כהנים. במקום שאין ברכת כהנים, אין אומרים אלוקינו ואלוקי אבותינו. לכן, בתפילת מנחה, לא אומרים אלוקינו ואלוקי אבותינו, כי אין ברכת כהנים. בתפילת מנחה בתעניות, אומרים אלוקינו ואלוקי אבותינו, כי יש ברכת כהנים. אם אין כהן, אומרים אלוקינו ואלוקי אבותינו. מתי מנחה של תעניות, אומרים נשיאת כפיים? רק בחצי שעה שסמוך לשקיעה. אבל אם מתפללים מנחה מפלג המנחה, או מנחה גדולה, אין אומרים נשיאת כפיים במנחה גדולה בתעניות. למה? טעם פשוט. למה עושים רק בשחרית ולא עושים במנחה? כי אנחנו חוששים לשחרות של הכהן. כי החז"ל מאוד מאוד הקפידו, התורה הקפידה בעצם. כמה הטרגדיה האיומה של שני בני אהרון, שמתו מיתה משונה, שהיו צדיקי הדור וגדולי הדור שניהם, שמתו מיתה משונה, שני פסים של אש נכנסו בתוך חותמיהם ושרפה להם את הנשמה. חז"ל אומרים למה? נכנסו שטויי יין למקדש, שתו רביעית יין ונכנסו להקריב מנחה. ומזה למדו חז"ל כמה הכהן צריך להקפיד שהוא עושה עבודה, שזה גם נשיאת כפיים, אסור לו בשום פנים ואופן להיות שטוי. ושטוי זה אפילו רביעית יין. עכשיו, אז בזמנו היו נוהגים בכל ארוחה לשתות יין. ככה היו נוהגים. זה הדבר רגיל. אז אם כך, איך באו חכמים אמרו, אנחנו גוזרים שלא יעשו מעולם נשיאת כפיים לאחר הארוחה. כי תמיד הכהנים יבואו שטויי יין. כי הם אוכלים. איפה ראינו שבכל ארוחה, בכל ארוחה שטויי יין? רואים את זה בתלמוד ירושלמי. תלמוד ירושלמי אומר, והביא את זה מרן השולחן ערוך בהלכות ברכת המזון, שמישהו מבוסם והוא שיכור, מותר לו לברך ברכת המזון. הפלא ופלא. אנחנו לא מבינים. הרי ברכת המזון חמורה כמו 18. אתם יודעים? כמה חכמים הקפידו ב-18 שאדם לא ישתה אפילו רביעית יין. אפילו משהו קל, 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 שיש לו הרגשה קלה מאוד, אסור לו להתפלל תפילת 18. פורש! 18 הקפידו הקפדה יתרה. אז למה בברכת המזון לא הקפידו? ברכת המזון כתוב מישהו שיכור יכול להתפלל, יכול לברך ברכת המזון. הרי ברכת המזון היא כמו 18. אתם יודעים שהיא חמורה כמו 18. אתם יודעים שלפי הספרדים, בברכת המזון אם אדם שומע קדיש וקדושה לא יענה כלום. למה? כי זה חמור כמו 18. אז אם כך, איך מותר לשיכור להתפלל ברכת המזון? אומר התלמוד ירושלמי, בפסוק כתוב, ואכלת ושבעת וברכת. כלומר, התורה אומרת שאנחנו יכולים לברך ברכת המזון אחרי שאדם שבע. איך אדם שבע ולא ישתה יין? לא יכול להיות. כך כתוב בתלמוד. כאילו זה היה דבר רגיל. אם הכתוב אומר, ואכלת ושבעת וברכת, בטח הקדוש ברוך הוא כבר אמר שהוא שותה יין. ואם הוא שותה יין, אומר וברכת, סימן שהקדוש ברוך הוא מוחל על כבודו, אומר, אין דבר, אני מרשה לך, אפילו שאתה שתוי יין, לברך ברכת המזון. אבל בתפילה, אני לא מרשה, לא, מה פתאום, תפילה, זה משהו אחר. מזה אני לומד אותו דבר בענייננו. למה חכמים מנעו נשיאת כפיים במנחה? כי תמיד מנחה היא באה אחרי ארוחת צהריים. בארוחת צהריים אדם שותה, אז הכהן יבוא שתוי. מה יהיה? אתם מבינים, צערנו הרב, מישהו סיפר לי שיש בתי כנסיות שמחלקים מחיה בפני מוסף, וגם הכהן שותה. ולא, לא מרגישים בכלל. כמה המנהג הזה, מנהג נלוז, מקולקל ומלא מלא מלא לכלוכים שצריך לבטל אותו מן העולם, מן העולם. וברוך השם, הצלחנו לבטל אותו ברוב מקומות. עכשיו מישהו אמר לי שגם הכהן שתה מהמחיה שלו. והוא הולך ונושא כפיים. שזה איסור גמור, איסור דאורייתא. עד כדי כך תסתכלו. שחכמים ביטלו תפילת מנחה, נשיאת כפיים, מכל עם ישראל, שמא יהיה כהן אחד שיבוא כשהוא שתוי. שזה ביטלו מאיתנו את הברכה. כמה הדבר חמור. ולכן אותו דבר גם בתעניות. תענית בשחרית. למה בשחרית? כן. בשחרית, ברוך השם, כל האנשים מקפידים. לא יבוא אדם לבית הכנסת בשחרית כשהוא אכל ושבע ודשן. מה זה? יש לנו הלכה מפורשת שאסור לאדם להתפלל שחרית לאחר שהוא אכל ושבע ודשן, נכון? ואותי השלחת אחרי גביך,
לא תאכלו על אדם, כמה איסורים יש באיזה. אז לכן, אמרו חמים, אין בעיה. הכהן מגיע לשחית שהוא רעב. אם הוא רעב, הוא לא שתה לשוחרה. לכן הוא יכול לסעוד כפיים. אבל בתפילת מנחה, כולנו באים אחרי ארוחת צהריים. אז אם אנחנו באים אחרי ארוחת צהריים, אז יכול להיות שאדם שטוי. אבל בתעניות, תעניות, אנחנו לא אוכלים. אז זה נקרא, תפילת מנחה נידונת כמו תפילת שחרית. אבל כל זה בתנאי שמתפלל מנחה בערב, סמוך ללילה. אבל אם מתפלל מנחה ביום, דהיינו מנחה גדולה, או אפילו מנחה קטנה, אבל בזמן פלג המנחה, שזה שעתיים וחצי לפני הלילה, פה כל הפוסקים אמרו, בכזה מקרה, אסור לו לשאת כפיים. ולמה? גזרה עתו יום רגיל. גזרה לגזרה. יום רגיל, שם הישתה לשוחרה. ויום תן. מתי אפשר, בלי חשש, זה רק לקראת ערב. לקראת ערב, זה אפילו ביום רגיל הוא אוכל ארוחת צהריים, אבל עד הערב עבר לו. אז לכן אין כל כך חשש. לכן בתעניות התירו לשאת כפיים לקראת ערב. נו נו, בכבוד, נו. נכון. אני לא מכיר את זה. אני מאוד מופתע. ודוחה את זה. אני עוד יכול לומר לך בוודאות שבאיצקוביץ' לא נוהגים. במרכז בני ברק איצקוביץ', שזה המרכז של המרכז, לא נוהגים. אז כנראה בית כנסת של החזון איש ניקס. ברחוב של הרב גרנמן. טוב. בסדר יומו. טוב. רבותיי, בסימנה טבעה, אנחנו גמרנו משנה ברורה חלק א', עכשיו נתחיל משנה ברורה חלק ב'. בסדר? אנחנו לפי הקצב. סימן קוף כף חט, דיני נשיאת כפיים. אין נשיאת כפיים בפחות מעשרה, והכהנים מן המניין. ואין לזר לישא כפיו, אפילו עם כהנים אחרים. טוב. טוב, אז קודם כל צריך לדעת שנשיאת כפיים דורשת מניין. מאיפה יודעים שצריך מניין בנשיאת כפיים? מאיפה יודעים שנשיאת כפיים מוגדרת דבר שבקדושה? אה? כתוב, ונקדשתי בכל הדת בני ישראל. הדת, נקדשתי בתוך הדת בני ישראל. זהו. אז לומדים מהמילה בני ישראל. כותב, כה תברכו את בני ישראל, ונקדשתי בתוך בני ישראל. מה זה בתוך בני ישראל? עשרה. ונקדשתי, דברים של קדושה. כה תברכו את בני ישראל, עשרה. פה למד הרן שדין... שדין נשיאת כפיים דורש עשרה כדין דבר שבקדושה, ואסור בלי זה. עכשיו למשל, אתם יודעים שאם יש חזרת השץ בעשרה, יצא אחד, ממשיכים את החזרת השץ. אבל נשיאת כפיים לא יעשו. היינו תפילת שחרית למשל. היה תפילת שחרית, והיה לנו עשרה, ואחד יצא באמצע. על הצדיקים יצא. אז החזן ממשיך. אסור לו לומר קדיש, תתקבל. ואסור לו לשאת נשיאת כפיים לכהן. למה? כי זה דבר בפני עצמו. כל מה שמותר, התחלת ביתר ב-18, תמשיך את ה-18. אסור לזר לישא כפיו יחד עם הכהנים. למה? קודם ערכו, אתם ולא זר. לומדים את זה מפסוק. אתם ולא זרים. למדו את זה מפסוק. קיצור, אתם ולא זרים. עכשיו, יש שאלה. האם אבא מותר לו לברך את הבן שלו בברכת כהנים בליל שבת? או לא? אומר הרב, מותר. כל מה שאמרו חז"ל, אתם ולא זרים, התכוונו כאשר הוא מתכוון לשם מצוות נשיאת כפיים. אבל אם הוא לא מתכוון לשם מצוות נשיאת כפיים או לא? כי יש פוסקים שאמרו שאם אדם רוצה לברך את בנו בברכת הכהנים, ישים על ידו, על ראשו, יד אחת ולא שתיים. למה? כי אם הוא שם עליו שתי ידיים, זה דומה לכהנים. ואז הוא עובר על איסור, אתם ולא זרים. אומר הרב, לא, אל תחשוש, אל תחשוש. מותר לך לשים שתי ידיים על הילד, אל תפחד.
וכי אתה, כשאתה עושה עם שתי ידיים על הילד, אתה מתכוון לנשיאת כפיים של הכהן? ודאי שלא, אתה מתכוון לברך בברכת הכהנים, אבל אתה לא מתכוון למצווה. מתי אדם עובר בעשה? שהוא עושה את זה לשם מצוות נשיאת כפיים. אז הוא עובר על האיסור. אז עכשיו הכל מובן. מותר לברך בברכת הכהנים. כל אדם אפילו שהוא ישראל, ומותר לו גם להחזיק שתי ידיים. סתם מזה למדנו שכשמברכים, ישים יד על הראש, זה דבר טוב. טוב. כל כהן שאין בו אחד מהדברים המעכבים, אם אינו עולה לדוכן, אף על פי שביטל מצוות עשה אחת, הרי זה כעובר בשלוש עשה. אם היה בבית הכנסת, כשקורא כהנים, או אם אמרו לו לעלות, או ליטול ידיו. אז הבשנו הנחן הלכה. שאם כהן שמע שאמרו לו כהנים, והתכוונו אליו, והוא לא עולה, מבטל מצוות עשה. מרן מוסיף שזה לא מצוות עשה אחת, זה שלוש מצוות עשה. איזה שלוש? כל הברכה וברכה זה כאילו מצווה עשה אחת, אז כאילו ביטל שלוש מצוות עשה. אבל כדי לבטל את המצווה, צריך שיגידו לו לעלות. אבל אם לא אומרים לו לעלות, הוא לא מבטל מצוות עשה. לכן אם יש כהן שלא רוצה לעלות עכשיו, מסיבות השמורות עמו, יש לו כל מיני סיבות, והוא לא רוצה לבטל מצוות עשה, צריך לצאת החוצה בשעה שאומר כהנים. ואם בשעה שאומר כהנים הוא לא נמצא במקום, הוא לא עובר על ביטול מצוות עשה. בסדר? זה ברור. אבל אני רוצה לומר יותר מזה, אם בא אליו אחד מהציבור ולא אומר כהנים, אומר לו, בכבוד, בוא ניטול ידיים, גם זה, אם הוא מסרב, הוא עובר על ביטול מצוות עשה. שנאמר, אמור להם. כל זה לומדים מפסוק. אמור להם, כשאתה תגיד, משמע מהפסוק, שכדי ליצור חיוב על הכהן, צריך יהודי אחד להגיד לו. מספיק שיהודי אחד יאמר לו, בוא לשאת כפיים, יצר עליו חיוב. לכן, אם אתה רוצה להימנע, צריך להשתדל מאוד שלא יגידו לך לשאת כפיים. יותר מזה, גם אם אמרו לך לבוא וליטול ידיים, אם כאן יש לוי שנוהג ליטול ידיים, בוא אני אטול לך ידיים. זה כמו שהוא אמר לך, בוא לשאת כפיים. אסור לך להתחמק. אסור לך, אתה חייב עכשיו לעלות. למה? כהן אומר לך עכשיו לשאת כפיים. ישראל אומר לך, אמור להם. אמור להם, יברכך אדוני וישמרך. איך אתה עכשיו מתחמק? אתה עובר בביטול מצוות עשה. טוב. כן, בדיוק. נכון מאוד, נכון. עכשיו, כל מה שאמרנו שהוא עובר על ביטול מצוות עשה, כל מה שאמרנו על ביטול מצוות עשה, זה רק כאשר הוא לא עלה באותו היום. אבל אם עלה באותו היום פעם אחת, הוא כבר לא מבטל מצוות עשה. דהיינו, אפילו אם אמרו לו, והוא לא רוצה לעלות, מותר לו. הוא לא מבטל מצוות עשה. למה? כי הוא כבר עלה פעם אחת. אם עלה פעם אחת ביום זה, שוב אינו עובר, אפילו אם אמרו לו על... כשכהנים אינם רוצים לעלות לדוכן, אינם צריכים לשהות חוץ מבית הכנסת, אלא בשעה שקורא הכהנים. אבל כדי שלא יאמרו שהם פגומים, נהגו שלא להיכנס לבית הכנסת עד שיגמרו ברכת כהנים. מספיק מעיקר הדין בזמן שאומר כהנים לא להיות. אבל המנהג שהכהנים לא יהיו בכלל בבית הכנסת בזמן ברכת כהנים, כדי שלא יצא עליהם לעז שהם חללים, בני גרושה או בני חלוצה. תגידו, למה הוא לא עולה? נמצא בבית הכנסת והוא לא עולה להיות כהן? הוא חלל. כדי שלא יגידו שהוא חלל, לכן עדיף שלא יהיה בכלל במקום. אם הוא לא נמצא במקום, לא יגידו עליו שהוא כהן פסול. טוב, נסתפק בזה. בלי נדר, שבוע הבא נמשיך, הלכות נשיאת כפיים. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות.